ולקח מלוא המחתה, גחלי אש, מעל המזבח, מלפני אדוני, ומלוא חופניו, כתורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת, ונתן את הקטורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. ולקח מדם הפר והיזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה 7 פעמים מן הדם באצבעו, ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, והביא את דמו אל מבית לפרוכת, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל.